על תלמיד אחד שהגיע עם רבו לבקשת עזרה איך להתמודד עם ניסיונות, קושי, אתגרים, לא הולך לו בחיים שלו. הרב הגיש לו כוס של מים, וכמובן השליק קצת לכוס הזאת קצת מלח. איך שהתלמיד התחיל לשתות לאחר ברכה שברך על הכוס, פשוט הוציא את כל המים שיש לו בפה. כבוד הרב, אי אפשר לשתות מהמים האלה, ממש מלוכים. אמר לו הרב, בוא נלך לעשות סיבוב קצת על האגם. לאחר שעשו זה סיבוב קצת על האגם, ישבו, והרב לקח את אותו כמות של מלח שהניח בכוס בבית, וזרק את זה, השליך את זה אל האגם. ונתן שוב לתלמיד לשתות את אותה מנה של מים אל התלמיד. התלמיד שתה את המים, אבל הפלא הוא שהתלמיד ביקש עוד כוס ועוד כוס של מים. אמר לו הרב לתלמיד, תדע לך, את אותו כמות של מלח ששמתי לך בבית, בכוס, השלחתי שוב כאן להגם. אז למה בבית הרגשת את המרירות, את הטעם הלא נעים של המלח בכוס, ולמה כאן באגם לא הרגשת את המרירות ואת הטעם של המלח? כי בכוס המלח היה בכמות גדולה מצומצמת באותו כלי. כאן באגם זה הייתה אותו כמות, אבל האגם הוא רחב, ולכן לא הרגשת את כמות של המלח. הנמשל זה לאדם. כל אדם בחיים שלו מקבל את אותה כמות של מלח. המלח בנמשל זה המרירות, האתגרים, הניסיונות. את הניסיונות ואת האתגרים אף אחד לא קובע. זה פשוט נקבע לאדם, זה נגזר על האדם. את הטעם, איך זה יהיה מר או מתוק, או האם נרגיש את המלח או לא, זה האדם בעצמו קובע. לכן, אדם שהוא כל הזמן נמצא בכלי קטן, מצומצם במחשבה שלו, וכל הזמן מתעסק עם הבעיה, עם האתגר, במקום מתעסק עם הפתרונות, הוא ירגיש את כמות המלח, ירגיש את הטעם של המהירות של הניסיונות שלו. לעומת אדם שיש לו את אותה כמות של מלח, אבל הוא עם קצת זווית רחבה יותר, הוא לא רק מסתכל על הבעיה, הוא גם מחפש פתרון. לכן התמודדות עם ניסיונות צריך לקחת אותם ולהפוך אותם הזדמנויות. איך? שאדם מסתכל עם זווית עין רחבה יותר על ידי אמונה ועל ידי תפילה.